אבינו שבשמיים. אני נטלי, בת פנינה ושאול, הניצבת לפניך היום. מוכנה להינשא לרן, בן יהודית וצדוק, בקדושה ובטהרה, על ידי חופה וקידושין ושבע ברכות. יהי רצון מלפניך שתיתן לי את האיש שעמו אני נכנסת לחופה, בסימן טוב ובמזל טוב, לאורך ימים ושנות חיים, ושנבנה יחדיו בית שמבוסס על אהבה, שמחה ושלום. אמן, כן יהי רצון. אמן, כן יהי רצון.